היום החלטנו לקחת יום חופש. אתה יודע שזה לא קל להיות בסיבוב הופעות. כמה זמן אנחנו כבר בסיבוב הזה, אסי? יומיים, כולל היום. איי, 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 מול חמליים, מוכן לחופשה? ברור שמוכן, אבל זה האוטו? ברור שזה האוטו. קצת קטן, לא? למה קטן? אסי, אנחנו בסך הכל הולכים לחופשה של יום אחד. בשביל מה כל כך הרבה מזוודות? יונתן, זה לא כל כך הרבה. תדע לך שכל מה שיש פה זה חיוני. מה יש כאן, למשל? מה זאת אומרת, כאן? אתה מצחיק אחד, יש פה בגדי קיץ. בשביל מה אתה צריך כל כך הרבה בגדי קיץ? מה זאת אומרת, אני חייב שיהיה לי להחלפה. אני למשל יכול לאכול גלידה ולהתלכלך, נכון? נכון. ואחר כך אני יכול לאכול ארוחת צהריים ולהתלכלך, נכון? נכון. אני יכול לאכול אבטיח ולהתלכלך, נכון? נכון. בשביל זה אני צריך את מזוודה המילה, בבגדי קיץ. בסדר, בגדי קיץ, אבל מה יש לך פה, למשל? מה יש לי פה? הנה, אופה! טוסטר. ודאי. אתה לא רציני, אסי. אתה עוד תודה לי על זה. טוב שלא הרזת גם את האקווריום שלך עם כל הדגים. מי לוקח אקווריום עם דגים בחופשה? טוב, עזוב את זה. בוא ניסע. בדיוק אז, כשאני כבר חשבתי שאני הופך להיות דחוס מרוב מזוודות ככה, מזוודה על מזוודה על מזוודה, מקסי מתקשר. הלו! יוחנן! יהונתן, מקסים, יהונתן! כן, גם אני חייב דיאטה. אתה מקשיב? גם אני פה. פנטסטי. סגרתי לכם הופעה! איפה? בדרום, לתושבי גוש קטיף. מתי? היום! היום? אבל יש לנו חופש היום! וגם אין איתנו שום דבר, לא תפאורה, לא תלבושות, לא מאחורי קלעים. חבר'ה, מה אתם דואגים? אתם לא יודעים מי זה מקסים. אני סוכן מספר אחד בארץ בכל העולם. אני שולח לכם מקום בג'יפי ווייז. רגע, מתי בדיוק ההופעה? 5 דקות. מה? צחקתי אתכם, עוד שעתיים. אבל... תשמעו מודק, יש לי פה פגישה באיזו נגריה, אז לא לדאוג, תשמחו על המקסים. אני כבר דאגתי להכל. מה שנשאר לכם זה לבוא ולהופיע. הכל כבר מחכה לכם שם. מה אתה עושה? הם כבר מופיעים, לפחות על בטן מלאה. אמרתי לך שאתה תודה לי. חבר. לא מאמין שככה הלכה לנו החופשה. איך נופיע? על מה נופיע? אין לנו אפילו חומר על גוש קטיף. תירגע, אני יכול לפחות לספר לך מה אני יודע. גוש קטיף היה גוש של 22 יישובים ששכן ברצועת עזה. הגוש הוקם בשנות ה-70 של המאה הקודמת והתקיים למעלה מ-30 שנה. גוש לתפארת. בהחלט. היו בגוש בתי ספר, תלמודי תורה ומכינה קדם צבאית, והייתה בו תעשייה חקלאית פורצת דרך. אז אתה רוצה להגיד לי שלגוש קוראים גוש קטיף על שם מכינה הקדם צבאית? לא, בגלל החקלאות. בגוש גודלו גידולים ייחודיים בתנאים שהיו אז כמעט בלתי אפשריים. עד שבראשית שנות ה-2000 התגוררו בגוש כ-10,000 תושבים. הגוש פונה בקיץ תשס"ה. איך כל זה מסביר שבמקום ללכת לים אנחנו נוסעים להופעה? ברצינות, אסי, נופיע שעה וניסע לים. מה אתה כזה מודאג? כשמקסי מקסימוב אומר שהוא דאג להכל, אז הוא דאג להכל. דאג להכל. סוכן מספר אחת בארץ. ראינו. לפחות הוא דאג למיקרופון. באמת אחלה מיקרופון. אבל למקרה שלא שמת לב, הוא לא מחובר לשום דבר. איי, איי. 1, 2. איי, שומעים אותי? איי. אתה צודק, באמת לא שומעים בו משהו. תביא את הטלפון. מה? היי, מה אתה עושה? אני מתקשר למקסים. היי. הוא כבר משמע ממני, אני לא מוכן לעבוד ככה. אסי, תחשוב בהיגיון. תשמע לי ותשמע לי טוב, אדון מקסים. אנחנו לא שני אומנים שאתה מצאת באמצע הרחוב. אתה לא יכול להתנהג אלינו ככה. מה הוא אומר? מה הוא אומר? הוא עוד לא ענה, אני רק התאמנתי. טוב,
בוא נלך לחפש פה איזה משהו בסביבה, אולי נמצא איזה משהו. התחלנו ללכת בשממה, בדיונות, כבר לא ידענו מה לעשות. עד שפגשנו את אניטה. מה קרה לכם? הלכתם לאיבוד? שלום, יותר גרוע מזה. אמורה להיות לנו כאן הופעה, אבל אין כאן שום דבר, חול, שיחים ובעיקר כלום. או, זה לא צריך לייאש אתכם. אני באתי מגוש קטיף, אתם יודעים, בגוש קטיף הגענו לשם, היה רק דיונות של חול. את היית תושבת גוש קטיף? אני באתי שם בהתחלה, בין הראשונות. אנחנו באנו להופיע לכם. וואו. איך זה היה שם? בהתחלה לא היה כלום, היה רק דיונות של חול. הילדים פתחו את המטען של האוטו, הוציאו גליל של שקיות אשפה, תלשו אותה, התיישבו על השקיות ניילון אשפה, ובשנייה הם היו למטה, והחול החם, הדין הזה, המיוחד הזה, חיבק אותם, וזה היה הסוף. הם באו אלינו ואמרו, אבא ואמא, אנחנו לא עוזבים, אנחנו נשארים פה, יש את הים, יש את הדיונות, אנחנו לא צריכים יותר. ספרי קצת על חיי הקהילה, מה היה לכם שם? מה עשיתם שם? תראה, בהתחלה לא היה שום דבר, ואנחנו כל הזמן חיכינו שיבנו כבר, כי היה לנו חוזה לגדל עגבניות לייצוא לארצות הברית, וכך גדל החממות, ולאט לאט גם גדל הקהילה, ואנחנו צריך קצת חזון, לראות דברים, אתה רואה אותו, חולם, ואז פתאום אתה עובד קצת קשה ויש. אז את אומרת שאם לנו יהיה חזון, ואם אנחנו קצת נדמיין, גם אנחנו נוכל להרים הופעה ככה על החול משום דבר? אין לי ספק. אני כבר רואה את ההצגה, ממש, לפני העיניים שלי. אבל מה אנחנו צריכים לעשות? לאן אנחנו צריכים ללכת? אתם צריכים לבוא לראות מה שבנינו. אז זה מה שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים להסתובב ולפגוש את האנשים. צודק. והיא שלחה אותנו לחממה שמגדלים בירקות בלי תולעים. תודה, אנחנו נצליח. בטוח. תראה איזה יופי, הסלק אלים. סלק אלים, אז זה מנגולד. זה סלק אלים. אז אני אומר לך, זה מנגולד, אני אוכל את זה עם החביקות של... אתה לא רואה, זה אלים. מה זה קשור למנגולד? סליחה, זה מנגולד או סלק אלים? אני אספר לך סוד קטן. מנגולד הוא סלק אלים. בבקשה, אמרתי לך. בבקשה, אני אמרתי לך את זה, אני אמרתי לך את זה, בבקשה. ברוכים הבאים למשק ימיני, נעים מאוד, אני שי ימיני. ואתם הגעתם למשק שלנו, משק שמגדל ירק ללא חרקים שהגיע מגוש קטיף. היה לנו שם דיונות חול אדירות שגידלנו בהן בחולות, בדיונות הבתוליות של גוש קטיף. אנחנו לאט לאט למדנו איך לגדל בחול, שהמים זורמים ובורחים למי תאום, למדנו את שיטת ההשקיה, למדנו טפטופים, ולמדנו איך הירק מתנהג בחול. זה לא היה פשוט. איך הרגשתם אז כשאתה הסתכלת על כל מה שעשית? היה הרגשת סיפוק מדהימה, שאתה זורע משהו מזרע כזה קטן, ובסוף יוצא לך צמח כזה מדהים וירוק ומלבלב. ההרגשה היא מדהימה, ממש כמו לגדל ילד. לגדל גידולים חקלאיים על חול, זה נשמע פשוט הזיה. אם תבוא לחקלאי בכל מקום אחר בעולם, אתה אומר לו, תשמע, בוא תגדל על חול. I want to grow in sand. זה בלתי אפשרי. הוא יצחק עליך. אתה צודק בהחלט. באמת שאנחנו הגענו, האנשים שגרו שם לא הצליחו לגדל הרבה מאוד דברים. ולעומת זאת אנחנו, בעזרת המאמצים הגדולים שלנו, אנחנו הצלחנו לגדל ירק, ולא רק ירק, הצלחנו לגדל ירק ללא חרקים. חומייני. לא. עכביש קטן? לא. עכביש גדול? לא. תיקן? גם לא. זבוב? לא. ברחש? לא. דבורה? אף דבר לא. נמלת אש מאיזה שוקצות? ודאי שלא. יונתן, אני חושב שדיברנו מספיק, חסרים לי היום שני פועלים, אני אשמח שתבואו ותעזרו לי בקטיף. עבודה זה השם השני שלו, קוראים לו אסי עבודאסי. התחלנו לעבוד וקטפנו ועמלנו ונסענו ומיינו וארזנו. תראה, כתבתי קרפולד, אני מת על זה פשוט. חולה על זה. אסי, אתה יודע שזה בצל ירוק. נדע. סליחה? לאן זה? לסלרי. התנצל, אני לבצל ירוק. מה? רגע. הלו!
החלטנו שאנחנו מרימים את ההופעה. לא משנה מה יהיה. אממה, מאיפה אנחנו נשיג ביזרים? מאיפה אנחנו נשיג תלבושות? מאיפה נשיג מאחורי הקלעים? אפילו קלעים לא היה לנו. אסי ויונתן, תירגעו. יש לכם הכל במרכז קטיף אשר בניצן. מרכז למורשת גוש קטיף. יש בתוכו את כל האביזרים שאתם רק צריכים כדי להרים הופעה. יש שם ארכיון? יש ארכיון. יש שם סיפורים? יש סיפורים. יש שם דברים? יש דברים. יש תמונות? יש תמונות. די! ואתה ידעת את כל זה ונתת לנו לעבוד ככה בשלש? קדימה. תודה רבה, שי. אז נסענו לניצן. שלום. שלום. שלום, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. אתם הגעתם למרכז מורשת גוש קטיף, ביישוב ניצן. במרכז קטיף אפשר לשמוע ולראות את כל ההיסטוריה של ההתיישבות בחבל עזה. אפשר לראות ולשמוע על כל תקופת המאבק שלנו בשנת 2005, ועד הצמיחה של הקהילות החדשות היום. מה לא היה שם בארכיון הזה? היו שם תעודות ותיקיות ומעטפות. מלא סרטים, חבל לך על הזמן, מצאתי שם מלא עיתונים. משהו לא יאומן. כל החיים של גוש קטיף ארוזים שם בתוך הקופסאות. אסי, תראה מה מצאתי. תעודה של מישהו מהבית ספר. הוא לא היה מי יודע מה טוב בחשבון. כמוך. מה? מצאתי בגדים להצגה. אני מצאתי תפורה. יונתן, תראה מה מצאתי, זה בול ההופעה. מה זה, המשקפיים? כן. זה שלי. מה? זה שלי, זה לא שייך להתחיל. זה שלי. עשר אתה. מתאים לך בול. אמרנו, הנה, הנה, אנחנו כמו האנשים בגוש קטיף מרימים את ההופעה. מכלום. אנחנו מסודרים, אסי. כן, אפשר לעשות פה עוד נגלה בשקט. רק תדעו שמה שאתם לוקחים עכשיו זה מגוש קטיף. אתם ראיתם פה עכשיו בכל הסיבוב שלכם את כל הזיכרונות, את כל מה שהיה בגוש קטיף, את מפעל ההתיישבות, עולם התורה, עולם החינוך, החקלאות. וכשהגענו לשם היה רק חול. לא היה שום דבר, ממש דיונות של חול, ומתוך החול הזה ההתיישבות פרחה. אתה קולט, אסי? כל הדבר הזה, וכשהם הגיעו, היה רק חול. אתה יכול לדמיין את זה? לא. אז תנסה. ורדה, הגעתי הביתה. שלום, שלום. הגעתי בדיוק בזמן, אני בדיוק תולה כביסה. תראה מה זה, נקיים כמו שאני אוהבת. תראה את המכנס שלך, שלום. ברדה, אל תשאלי מה הבאתי לנו. הבאתי לנו תמונה חדשה לבית. אוי, נהדר, שלום. המקירות באמת נראים קצת ריקים. בוא, תתלה את זה, תתלה את זה פה. בבקשה. כאן? לא, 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 טיפה ימינה. עכשיו טיפה למעלה. שלום, תקשיב לי, טיפה למעלה. יותר מדי, קצת למטה. עכשיו ימינה, ימינה, ועכשיו טיפה שמאלה. שם. כאן? כן. מצוין. יש משהו לאכול? או, בדיוק חזרתי בקניות ארוחת הבוקר מוכנה שאל. אז אני יושב לי במטבח. בבקשה, תשב, שלום. בבקשה, מה יש? מה זה מה יש, שלום? יש, לא שוכלים מה שיש? יש, יש, תאמין לי שיש, ברוך השם, שלום. יש! יש. בבקשה, שלום. תודה, ורדה. אתה רוצה קצת דגני בוקר? בטח, קורנפלקס כמו שאני אוהב. ודאי, ודאי, אני ידעתי שאתה אוהב אותו. פשוט, פשוט, פשוט. איזה יופי. משהו. איזה יופי. יש חלב, ורדלה? ובוודאי, מה אתה חושב, שלום, שאני אביא לך דגני בוקר בלי חלב? זה דל סומן, כמו שאני אוהב. בוודאי, שלום. איזה יופי. נו, חסרה לי רק כפית. או. ידעתי שתסתדר. תאמיני לי, ורדה. אנחנו ברי מזל. יום אחד, יום אחד הכל פה יפרח. הכל פה יסגשג. תגידי לי, קפה יש במקרה? מוכן, מוכן, אני הרתחתי את המים. תודה רבה. בבקשה. הכנתי לך את הקפה שאתה אוהב. קפה בוץ. ורדה, את מפנקת אותי.
טעם גן עדן. ואז החלטנו שהנה אנחנו עושים את זה. אין לנו כלום, אבל אנחנו נבנה. הפשלנו שרבולים וניגשנו לעבודה. הבאנו קרשים, הבאנו מסמרים, הבאנו חתיכת בד והתחלנו לצייר ציורים. חבל לך על הזמן, תאמין לי. במוזיאון הלובר לא מרימים הופעות כמו שאנחנו הרמנו. אתה בא, אסי? אפשר עזרה? אסי! מטר חמיש... סליחה. מטר... סליחה. מטר חמיש... תחזיק את הקרש ואל תזוז. את הקרש... אני לא... עזוב הכל. בדיוק מה שרציתי. אסי, ראית את הפטיש? תודה, חמוד. אתה מכיר את זה שאתה עושה משהו ואתה שומע מוזיקה שמתנגנת לך ברקע בראש ככה? פרדלבא, רפתקה, רקתפה, רפתפה. אני שמעתי מוזיקה אחרת, אבל רק אני רציתי לציין. נו, אסי, איך זה מתקדם? אחי. מוצרט לא מצייר כמוני. אוי ויי. אדיר, אסי, אדיר! לקחנו את התפאורה. הרמנו אותה. היא עמדה שם יפה, זקופה. מהממת. ויציבה. ואיך שהיא עמדה שם. מדהים. אסי. מה אמרתי לך? אנחנו לא צריכים כלום, אנחנו יכולים לעשות הכל לבד. מדהים. יונתן, בוא נלך לעבוד עכשיו על הטקסט. יאללה, בוא. מה שמעתי לך? איי, רגע, אבל אסי, איי. ספלש. התרסקה עלי. בפרק הבא של הרפתקאות אסי ויונתן, אסי ואני נמצאים עמוק בתוך משבר ומנסים אט אט לצאת ממנו. איך? עזוב, יש לנו עוד זמן. אל תדאג, אנחנו נצליח לבנות אותה. ומה הקשר בין משברים, גלישת גלים וטורניר כדורסל? כל התשובות בפרק הבא.